ערב טוב, שומעים אותי? כן? אתם מודרים כאילו? יופי. לא, אני חשבתי שבשלב הזה יישארו משהו כמו 10 אנשים, ואז אני אגיד כאילו, בואו כאילו יותר קרוב, נעשה פה איזה מעגל, נפתח שיחה. אני לא כל כך רגילה לתת הרצאות פרונטליות, זה לא כל כך המטריה שלי. ועם כל המצגות המדהימות שראיתי פה הערב, כל הזמן היה לי הרגישה שלא עשיתי שיעורים ושתכף יתפסו אותי על זה. אבל אז באו כמה אנשים והראו בלי מצגות, אז ככה אני מרגישה יותר בנוח. אני חושבת שהנושא שבעצם אני הוזמנתי ורוצה לדבר עליו, הוא קצת לא טבעי לכנס הזה, כי אני חושבת שהנושא של להיות טרנסג'נדרית, בניגוד למה שחושבים אולי ובניגוד לאיך שמציירים אותנו בתרבות, בתקשורת ההמונים, זה בכלל לא נושא של מיניות, זה נושא של זהות, ובעיקר, בעיקר, בעיקר בעולם שלנו זה נושא של זכויות אדם. כי מה שקורה, ואני אביא את עצמי כנראה בתור דוגמה, אני גם לא אשת מקצוע, זאת אומרת, אני בעיקר מדברת מתוך עולם החוויות שלי, מה שקורה, וכששומעים סיפורים של אנשים טרנסג'נדרים, בעצם בגיל 3, 4, אנחנו יודעים היטב, היטב, היטב מי אנחנו. אבל ברגע שאנחנו עושים, אם אנחנו נועזים או טיפשים דיינו כדי לנסות לממש את תחושת הזהות שלנו, אנחנו בעצם נכנסות למלחמה מול כל העולם. נכנסות למלחמה מול המשפחה שלנו, מול הקהילה שלנו, מול הדת שלנו. אנחנו נכנסות למלחמה לפעמים מול הגוף שלנו, מול התחושה הפנימית שלנו, הרבה פעמים הגוף לא מתאים. ובעצם אנחנו, חשבתי ככה על הנושא של המושב האחרון הזה, על הומוסקסואלים ועל מיניות לסבית, ובעצם יש לנו איזה מין תמה משותפת שבעצם כולנו פה בעולם הלהט"בי, כולנו שוברים את התקן. ובעצם חשבתי, למה בעצם יש תקן? זאת אומרת, איפה יוצרים תקן לדברים? נגיד, אין תקן באנושות, אין תקן פורמלי שחייבים לציית לו, שצריך לנשום אוויר, למשל. למה? כי כולם נושמים אוויר, ואין בעצם שום אפשרות אחרת. איפה מייצרים תקן? מייצרים תקן איפה שאפשר לעשות גם אחרת. מייצרים תקן בשביל לשמר סדר מסוים שמישהו בחר שכך צריך להיות, מסיבות שונות שלא ניכנס אליהם עכשיו. אבל בעצם אנחנו, שוב אני חוזרת אליי, אני בגיל 3-4 הבנתי מי אני, אבל גם בואו נגיד, בדור שלי, אני ילידת 1958, אני חגגתי 60 לאחרונה, בדור שלי בעצם לא היו לי שום כלים תרבותיים, כלים מושגיים, בעצם לגבש את הזהות שלי ולממש את הזהות שלי. אני הרגשתי שונה, אבל הייתי צריכה להרגיש שונה המון המון שנים ולשמור את זה מאוד מאוד בסוד. אני בגיל 4 כבר הבנתי שכדאי שאני לא אדבר על זה שאני בעצם מרגישה בפנים שאני לא בן. הבחירה שלי הייתה, והיא הייתה הבחירה של רוב האנשים בגיל שלי, בדור שלי, שמרגישים כמוני או שהרגישו כמוני בילדות, הבחירה הייתה בעצם לשמור את הסוד הזה עמוק בפנים, לחיות ברמות שונות בעצם של סבל, חוסר מימוש, בדידות ותחושת החמצה. ובעצם רק מאוחר יותר הנושא של זהויות שונות, מגוון מגדרי, טרנסג'נדר, המונח טרנסג'נדר הומצא ב-1966, דנה אינטרנשיונל שלנו הביאה את הדברים ככה לעולם הרחב באופן מאוד מאוד בולט ב-1988. המון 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 אנשים בעצם התחילו לקבל את הכלים מהתקשורת, מהחברה, מהאפשרויות לקום ולעשות משהו בקשר לזה רק בשנים האחרונות. ואנחנו רואים, בואו נגיד שאם לפני 30 שנה ישבו חוקרים ובדקו כמה אנשים טרנסג'נדרים יש בחברה, יצאו עם מספר כמו 1 ל-30 אלף או 1 ל-100 אלף. ובעצם כל 10 שנים קדימה, אנחנו רואים שהשכיחות עולה פחות או יותר בסדר גודל אחד.
היום בסקרים אחרונים מאוד מאוד רחבי היקף שנעשו בארצות הברית ב-19 מדינות, הממוצע שחושב מהמחקר הזה היה 0.6% באוכלוסייה מרגישים חוסר מתאם כלשהו בין תחושת הזהות הפנימית שלהם לבין המין אליו שויכו בלידתם, אוקיי? 0.6% באוכלוסייה, אחד מכל 166 אנשים, במושגי מדינת ישראל מדובר ב-50,000 איש. 50,000 איש זה פי 2.5 ממספר חולי הפרקינסון, זה פי 1.5 ממספר חולי הצליאק. יש המון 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 מאיתנו. אז מה קורה? מצד אחד יש המון מאיתנו, מצד שני רק עכשיו אנחנו מעיזות ומעיזים להתחיל לצאת מהארון ולממש את עצמנו במספרים יותר ויותר גדולים. ואז בעצם זה נורא שאלה של איפה נולדנו, לתוך איזה מין משפחה, לתוך איזה מין קהילה, כמה התנגדות נצטרך לספוג בדרך לממש את זהותנו, והאם בכלל נצליח לשרוד את זה. אני אתן לכם ככה קצת דוגמאות. יש היום כבר למרבה השמחה, ואני יושבת בוועדה בתל השומר שמאשרת ניתוחים, מגיעים אלינו למרפאות, מגיעים לפגישות שלנו, נערים, נערות, צעירים, צעירות, טרנסג'נדרים, מתחילים להגיע היום יחד עם ההורים שלהם, אוקיי? אבל מי מגיע עם ההורים שלהם? אלה שבאים ממשפחות חילוניות, ממעמד סוציו-אקונומי יחסית גבוה, פחות או יותר במרכז הארץ או במרכזים העירוניים הגדולים. אבל מה קורה אם את נולדת באיזה כפר במשולש, או בתל שבע, או במאה שערים חס וחלילה? אז בעצם אם במקרה תחושת הזהות שבוערת בתוכך היא מאוד מאוד חזקה, ואם במקרה הגיע אלייך איזשהו מידע, או הצלחת להבין איך, מהי בכלל הזהות שלך, ואת מאוד מאוד מאוד, ומה שקורה אנשים בקהילה שלנו, כשאנחנו מבינים מי אנחנו, הדחף שלנו לפעול על פי זה הוא מאוד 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 חזק. כמובן שככל שאנחנו נבין את זה בגיל יותר צעיר, אז היכולת שלנו גם לפעול בתבונה ובזהירות ולשלוט בדחף הזה להיות מי שאנחנו עשויה להיות יותר חלשה. ולפיכך מה שקורה זה שיותר ויותר ויותר אנשים יוצאים מהארון היום בגילאים יותר ויותר ויותר צעירים, כשזה קורה במשפחה לא מיטיבה, בקהילה לא מיטיבה, אנחנו מוצאות ומוצאים את עצמנו ברחוב. מוצאות את עצמנו ברחוב, ללא מערכת תמיכה, ללא קהילה, נערה טרנסית, ערבייה, שבגיל 10 בטייבה יוצאת מהארון, היא חוטפת מכות בבית כל יום, היא חוטפת מכות ברחוב כל יום, היא חוטפת מכות בבית ספר כל יום, וסביר להניח שלפני גיל 12 היא כבר לא תהיה בטייבה, אלא בהישרדות באמצעות זנות בדרום תל אביב, ואלה נשים שאני מכירה ומלווה במסגרת העבודה שלי במפרק לוינסקי. מאוד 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 קשה לגבש זהות, זהות נניח כאישה, כאשר את שורדת באמצעות זנות. העולם של הזנות הוא עולם מאוד מאוד מחפיץ, החברה שלנו גם ככה עושה לנשים הרבה יותר החפצה וסקסואליזציה מאשר לגברים, וכאשר אנחנו שורדות על ידי אכלוס הנישה היחידה שבעצם החברה מאפשרת לנו, מאוד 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 קשה לייצר זהות בריאה, קונדוקטיבית לחיים מלאים וכולי וכולי. ולצערי היום בחברה שלנו אישה טרנסג'נדרית שרוצה לרכוש השכלה או רוצה לשכור דירה או מחפשת תעסוקה, נתקלת בהמון המון המון אפליה. זה גם המקום להגיד שיש גברים טרנסג'נדרים, הלא הם תינוקות שסומנו כנקבות בלידתם, אבל תחושת הזהות שלהם היא בצד הגברי של הספקטרום. יש נשים טרנסג'נדריות שהן כמוני,
שויכו כזכרים בלידתם, אבל תחושת הזהות של אני בצד הנשי של הספקטרום. יש הבדל מאוד מאוד גדול בסוג ועוצמת האתגר החברתי שאנחנו מתמודדים איתם, גברים ונשים טרנסג'נדרים. חברתית לנשים טרנסיות הרבה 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 יותר קשה, לגברים טרנסים טיפה יותר קל. בסך הכל תחשבו, נניח ילד בן נשי לעומת ילדה שהיא טומבוי, אני חושבת שלבן הנשי יהיו בדרך כלל יותר צרות מאשר לילדה שוואו איזה עצמה, היא יודעת לטפס על עצים ולשחק כדורגל, כל הכבוד, זה נהדר. אבל מצד שני, אנחנו באמת המקום שבו נשים טרנסג'נדריות מבחינה סוציו-אקונומית פשוט מוחלשות הרבה יותר, בעצם משקף את יחסי המגדרים בחברה שלנו ואת מקומן של נשים בחברה שלנו באופן המוקצן ביותר. זאת אומרת, אנחנו כנשים טרנסג'נדריות, אנחנו בעצם מציגות את המקום בעצם אולי הכי שיא ההחפצה, שיא הסקסואליזציה, שיא הפטיש של נשים בעולם שלנו. המון מדברים על הניתוחים, המון מדברים על ההורמונים, מדברים מאוד מאוד, יש איזו נטייה לעשות רדוקציה של הזהויות שלנו בעצם לעברי גוף, לפרקטיקות מיניות. ואני חושבת שהדיונים האלה מאוד מאוד מפספסים בעצם את זה שאנחנו רוצים לחיות בעולם כגברים או כנשים בניגוד לאיך ששויכנו בלידתנו. אנחנו רוצים לממש זהות מסוימת לא בסתר בבית עם הדלת סגורה והתריסים מוגפים, אנחנו רוצים לחיות בעולם בתור מי שאנחנו, וזה נושא שמאוד מאוד מאוד מפוספס. אנחנו יש משהו שהוא אני, דרך אגב, אני late transitioner, אני התחלתי בעצם את תהליך השינוי שלי, לי בעצם נפל האסימון, למרות שידעתי בגיל 3 ו-4, נפל לי האסימון סופית על זה שאני פשוט אישה, ולא גבר שהיה רוצה להיות אישה, נפל לי האסימון בגיל 45, אוקיי? אבל היה לי מאוד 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 ברור, ואני כבר 15 שנה חיה כאישה, היה לי מאוד מאוד ברור שאני לא רוצה לחיות שנייה נוספת בעולם בתור לא מי שאני. זאת אומרת, יש פה רצון מאוד מאוד גדול להתממש, ואני חושבת אולי מילה על אנשים כמוני שבעצם חוו חיים מאוד מאוד מלאים כגברים ועכשיו חוות חיים מאוד מאוד מלאים כנשים. אני חושבת שיש לנו המון המון לשקף לחברה שלנו על מה זה להיות גבר בחברה שלנו, על מה זה להיות אישה בחברה שלנו, על ההבדלים העצומים בחשיבה, בשיח, בהתנהלות, בניווט של עצמנו בעולם. אני ראיתי אתמול שלשום סרט מאוד מאוד קשה שכלל בין השאר איזושהי סצנה של נערים שמזמינים חשפניות ובעצם מאבדים את בתוליהם אחד אחרי השני בחדר של החשפנית אחרי המופע. אני חושבת שאני, שחייתי 45 שנה כגבר, פיתחתי איזו תגובה כאילו אלרגית לדבר, זאת אומרת, זה היה כל כך כל כך קשה לי היום לראות את החברות הזה, שהוא היה כל כך כל כך לא מתאים לי, ושרדתי אותו באיזשהו אופן, באמת עם המון המון סיבולת, אבל גם מצד שני, אני חושבת שהקהילה שלנו בעצם, בזה שהיא פותחת את גבולות המגדר ומפרקת את התקנים, היא מאפשרת גם להסתכל באיזשהו אופן על החברות שלנו כגברים וכנשים, ולראות עד כמה הוא דפוק, עד כמה הוא מגביל, עד כמה הוא בעצם מסרס את כולם. וככה, החיים שלנו, יש בהם הרבה קושי, ואני רוצה להגיד משהו נורא אופטימי ככה לסיום. אני חושבת, אני מדברת הרבה פעמים עם בני נוער, ואני רוצה להגיד לכם שילדים היום, לפחות אלה שאני פוגשת, בני 14, בני 15,
קצת יותר גדולים במכינות קטן צבאיות, אפילו סטודנטים שאני פוגשת, סטודנטים לרפואה, סטודנטים לסיעוד, מדברים את שפת המגדר ושפת המיניות באופנים אחרים לגמרי ממה שאני דיברתי כשהייתי צעירה. ואני חושבת שמצד אחד אנחנו נמצאים באיזשהו מאבק מאוד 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 סוער על הזכויות שלנו, אנשים להט"בים בכלל, אנשים טרנסג'נדרים בפרט, אבל אני חושבת שהמלחמה הזאת, עוד לא רואים את זה בעולם, אבל המלחמה הזאת כבר הוכרעה ואנחנו ניצחנו. הבעיה היא שקרבות המאסף הם מאוד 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 קשים. אז זהו, אז אני אופטימית. אם האנושות לא תכחיד את עצמה, ועוד 30 שנה דברים יראו אחרת לגמרי. תודה רבה רבה.